שמאיים על, על האפשרות לחיות ביחד זה הציונות והחלטת החלוקה. והחלטת החלוקה היא הכרחית לציונות. כי מתנחלים מאירופה לא יכלו לבקש את כל הארץ לעצמם. הם התכוונו לזה, אבל לא יכלו לבקש את זה באופן חוקי. אז אמרו, טוב, אנחנו רוצים חלוקה. זה שהם הסכימו לחלוקה, זה אומר, כמו שאני אכנס לך הביתה, ואני אסכים לחלק את הבית שלך לחצי. כן? זה בערך דבר דומה. כך שלדעתי הרעיון המרכזי של שחרור העם הפלסטיני ואיחודו, תמיד נשאר הרעיון של מדינה חילונית דמוקרטית. החלטת החלוקה נעשית כאשר בפלסטין יש קרוב לשני מיליון תושבים, 1,300 פלסטינים ובערך 650 אלף יהודים. זאת אומרת, שליש ושני שליש. אף אחד לא שואל, אף אחד לא עושה למשל משאל עם, כמו שמקובל היום לעשות בכל המקומות, כן להצטרף, לא להצטרף, להפוך. אף אחד לא עושה את זה. מכיוון שהאימפריאליזם רוצה פה מדינת חסות, וסטלין רוצה לתמוך ברעיון הזה מסיבות שלו, המדינה החילונית הדמוקרטית היא גם המקום שבו הלאום הפלסטיני או העם הפלסטיני יכול לממש את זה. המקום היחיד בגלל הכמות שלו. נזכור, יש 5 מיליון פליטים שזכותם לחזור איננה ניתנת בספק. השיתוף פעולה עם ישראל והסיפור של שתי מדינות, זאת אומרת, לתת להם יותר מרווח, זה בשביל החבר'ה האלה של פתח, של אבו מאזן, של ערפאת היה קודם. זה דבר נורא, נורא טוב. זאת אומרת, זה הפתרון שהם יכולים למצוא במסגרת של ההסדר. ישראל לא מוכנה אפילו לנסות את הרעיון של שתי מדינות, כי ברור לה שברגע שיהיה פרויקט של שתי מדינות, והפלסטינים יגידו שזכות השיבה למדינה הזאת, המדינה הזאת תהיה עזה. מה שקורה בעזה יהיה בגדה. זה לא יחזיק מעמד, זה יתפוצץ. זה שישראל מסרבת להקים את, את מה שאני מתנגד לו אפילו, את, את הבנטוסטן הזה, שבו לפלסטינים יש איזושהי יכולת לטפל בדברים שלעצמם, או לקיים איזושהי חברה שלהם לפחות, או בלי שכל לילה ייכנסו לשם חיילים, זה מביא תוצאות. שנים, הוועד שלנו, החרים את הבחירות, כמו בני הכפר. החרים את הבחירות בטענה הפשוטה. כנסת זה מוסד אפרטייד, ששומר על מדינת היהודים, הוא שומר גם על הפליטים בחוץ, הוא מקיים פה את הדבר הזה שנקרא אפרטייד. אין טעם להיכנס אליו, מפני שאף אחד לא יצא שום דבר. השינוי היה ברגע שהוקמה רשימה משותפת. ברגע שהוקמה רשימה משותפת, בשבילי הייתה רשימה של מיעוט במדינת אפרטייד. זאת אומרת, סוף סוף יש לך רשימה אחת של מיעוט במדינת אפרטייד, ואז אתה אומר, אוקיי, דמוקרט ישראלי חייב להצביע לרשימה הזאת. אין דרך אחרת. כל צעד מתקדם בארץ הזאת חייב להיות ביחד עם פלסטינים. אז זה חשוב. וזה חשוב שאנשים, שפלסטינים, שלא רואים כמעט, בשבילם יהודי זה או מתנחל או חייל, יראו שיש גם אחרים. כדי שברגע הנתון הם יוכלו לעבוד ביחד איתם. בלי לחשוב שהם צריכים לעבוד עם אנשים מסוג המתנחלים והחיילים וזה. התהליך המולקולרי חייב להיות קיים כל הזמן. כדי שנגיע למצב של מדינה חילונית דמוקרטית, אנחנו צריכים גוף שהוא יהיה הנהגה משותפת, שלא מכיל אנשים על בסיס אתני או דתי, או מה שנקרא, אני לא קורא לזה לאומי, כי הלאומיות שאני רואה אותה היא פלסטינית, שהיא מכילה את כל היתר. אנחנו לא נוכל להשתמש במנגנון של המדינה הציונית למשהו, כמו שלא במנגנון של רשות. יצטרך להיבנות מנגנון שמתאים למדינה חילונית דמוקרטית ומתאים למדינה שהמטרה שלה זה להשביע את רצון ההמונים. לא למצוא איזושהי קבוצה
יש לנו כבר ניסיון היסטורי בכל מיני קבוצות שמשתלטות על העסק וזה, זה לא דווקא צריך להיות יהודים, זה יכול להיות גם סטליניסטים. זה יכול להיות גם חיות חדשות שיקחו את אותו זה במעטה אחר. כל זה, הסכנות קיימות. כל פעם שיש שינוי, יש סכנות שקבוצה מסוימת תשתלט על זה. ראינו את זה עם מהפכת אוקטובר גם.